נסו לחשוב על עולם בלי סמארטפון, בלי טאבלטים, בלי טלוויזיה דיגיטלית, MRI, ואפילו אינטרנט. קשה לדמיין דבר כזה, נכון? כי אותם דברים שהיום אנחנו מתייחסים אליהם כמובן מאליו, ובמילים אחרות, הקדמה הטכנולוגית, פשוט הפכה לחלק בלתי נפרד מחיינו. כל דבר שאנחנו מדמיינים עובד עם רכיבי זיכרון או רכיבי מעבד. ו-Applied היא שחקן סופר קריטי בתוך התעשייה הזאת. Applied היא הבסיס של עולם המחשוב. טלפונים, מחשבים, שרתים, טאבלטים. המעבד שנמצא בליבה של כולם מיוצר על ידי טכנולוגיות ומכשירים של Applied Materials. במילים אחרות, אנחנו ב-Applied Materials מאפשרים את הקדמה ובעצם מאפשרים את העתיד של כולנו. Applied Materials התחילה בעצם לפעול בישראל משהו כמו 16 שנה עוד לפני ש-Applied רכשה את אופל ורובוט. בעצם בשנת 1981, עם ההקמה של המפעל של אינטל בירושלים, Applied Materials מכרה מכונות לאותם מפעלים, התקנו את המכונות האלה ונתנו להם תמיכה, אלה היו המכונות מהדור הראשון ש-Applied אי פעם ייצרה. בהמשך כמובן גם הוקם המפעל של National Semiconductor במגדל העמק, וגם שם הייתה תמיכה ונוכחות של Applied. ב-1996-97 הבנתי שאנחנו כבר בכל מערכות הייצור של סמיקונדקטור, וכדי לגדול אנחנו צריכים להיכנס לשטח של מדידות, ואז עלה לי הרעיון, בגלל זה שהייתי ישראלי, להיעזר בכוח המדעי שקיים בישראל בצורה מאוד טובה, שתעזור גם למדינת ישראל וכמובן שתעזור ל-Applied Materials. כשהודיעו לנו ש-Applied Materials הגדולה מאמריקה רוכשת את אורבות וטופל מיבנה ונס ציונה, שתי החברות הקטנות והקיבוצניקיות, זה היה קודם כל וואו. באמת, גם האחריות והרף ומה זה אומר עלינו, זה פשוט תחושה של הצלחה. אתה נפעם מגודל האתגר, מרגיש מאוד מחויב ועושה הכל כדי שדברים יצליחו. Applied זה חברה גלובל, היא נמצאת בכל העולם. אבל בכל מקום בעולם כמעט זה רק עושים מרקטינג וסיילס. בישראל זה היה בעצם מקום שני אחרי אנגליה, שעשיתי יחידה נפרדת לגמרי, שעשה גם את הפיתוח וגם את המוצרים וגם את המחירות, הכל. We are bringing PDC in as part of our process characterization and control to work side by side as part of our process business units to enable roadmaps to get better characterization, control, and to accelerate learning, which has multiple fold return on investment. ההייטק האמיתי נמצא פה ב-PDC. זה מתחיל בעומק וברוחב הטכנולוגי שאנחנו מתרשים אליו. זה ממשיך בדיסציפלינות המרובות שבהן אנחנו צריכים להשתמש. ועומק המחקר העתידי שאנחנו עוסקים ביום יום. בהרבה מאוד מקומות אחרים יש טכנולוגיה אחת מתחום מסוים, והיא הטכנולוגיה של החברה. פה המפתח הוא גם הטכנולוגיות הכי מתקדמות בכל תחום, וגם השילוב המאוד מאוד הדוק ביניהן. אנחנו צריכים לייצר מצוינות במגוון מאוד רחב של טכנולוגיות. מגוון רחב של טכנולוגיות חומרה, של טכנולוגיות תוכנה, ושל אלגוריתמים מאוד מתקדמים. אנחנו צריכים בכל נקודת זמן לפתח גם את המוצר שיוצא מחר בבוקר, השנה, גם את המוצר שיוצא בעוד שנתיים שלוש וגם את דורות העתיד לעוד 5, 6 ו-7 שנים. החיבור הזה בין טכנולוגיה לבין לקחת סיכונים ולשים את הטכנולוגיה במקום הזה שיקח אותנו קדימה, זה מה שאנחנו עושים פה כל יום וזה המטרה שלנו. Applied קנתה את אופל ורובוט מחשוב בסוף 96. בשלב זה היו לנו בעצם שני קווי מוצרים מבוססים. קו ה-CDCM באופל וקו ה-Mass Inspection ברובוט. קו מוצרי ה-Wafer Inspection ברובוט היה בתחילת דרכו. במהלך השנים השקנו קווי מוצרים שכללו טכנולוגיות ראשונות מסוגן, שלא יקיימות עד אז בקווי ייצור אצל הלקוחות. קו ה-Defect Review מבוסס SEM ראשון מסוגו. הקומפס, שהיווה גם בסיס טכנולוגי להצלחת ה-U-Vision. ה-Verity בקו ה-CD. ה-ERA, ולבסוף, Pro-Vision וה-Prime-Vision. כל המכונות שלנו התבססו על טכנולוגיות שהלכו והשתכלו עם השנים וגדילו את נתח השוק. שכיום אנחנו מציעים מגוון מרשים של מכונות המהוות מעטפת מלאה של פתרונות ללקוח. בתעשייה של Applied, עם מספר לקוחות קטן יחסית, בניית שותפות אסטרטגית ארוכת טווח איתם הכרחית להצלחה שלנו ושלהם.
בעצם אנחנו מתאימים את המוצרים שלנו, מפתחים את המוצרים שלנו, לא רק מתוך הבנת העתיד, אלא גם מתוך ההבנה של ה-day to day מול הלקוח. אנחנו נמצאים המון באתרים של הלקוח. לפעמים מוצאים בעיות, מביאים צוות כדי שיחקור את זה on the site, live, מביאים את זה חזרה לישראל, מפתחים פיצ'ר חדש ומחזירים את התשובה ללקוח. במהלך שדרוג הטכנולוגיה הנוכחית נדרשנו להאיץ את קצב ההתקנות של המכונות לסטנדרטים שלא היו כמוהם בתעשייה עד כה. וספקים שונים נרתמו למאמץ, ביניהם אפלייד, ואני חייבת לומר שעבורם זה היה אתגר מורכב בגלל היקף ההתקנות. הצוות היה רתום, מחויב באופן ראוי להערכה, ושיתוף הפעולה בא לידי ביטוי לא רק בעמידה ביעדים, אלא גם בהשפעה על הדרך ורעיונות לשיפור. לי אין ספק שהצוות של אפלייד תרם להצלחה הזו. היכולת הזאת להיות קרוב ללקוח, להבין מה הבעיות שלו, מה נדרש מאיתנו ולתת פתרון בזמן קצר, זה מה שהופך את Applied Materials לחברה מובילה בתחום. Applied Materials היא בראש ובראשונה מקום שנעים לעבוד בו, מקום שאתה יכול להיות גאה בו ולהזדהות איתו. זה גם האנשים, גם התרבות וגם הערכים. השילוב הזה של עומק טכנולוגי, רוחב עשייה, ופרופיל האנשים עם התרבות הארגונית, זה השילוב המנצח, ולכן אני פה. מכוון מאוד מאוד גבוה בכל מה שקשור לפן המקצועי, להשיג את זה דרך ההון האנושי, דרך עבודת צוות, והופך כאן את העבודה אליי מאוד נעימה ומאוד מספקת. Applied Materials זה כמו בית, משפחה. זה מקום השראה, אני לומדת פה המון, אני מפתחת ברמה אישית, ברמה מקצועית, וזה בעצם נותן לי חיוך בבוקר לקום ולהגיע לפה בצורה הכי כיפית שיש. אני חושבת שאנשים שעובדים באפלייד רוצים לדעת שנמצאים בחברה שלא אכפת לה רק מהצלחה עסקית, אכפת לה ממצוינות ארגונית במובן של הערכיות וההוגנות, וגם מצוינות ארגונית במובן של נתינה לסביבה ושייכות לסביבה. התרומה של אפלייד מטירה זה הכלכלה הישראלית היא ישירה. אנחנו מגיעים למאות מיליוני שקלים שאנחנו רוכשים בעצם מספקים ישראלים, גם בחומר וגם בשירות. אפשר לומר שאנחנו מעסיקים באופן בלתי ישיר אלפי עובדים. מתוך ההוגה הזאת של מאות מיליוני שקלים, אני מעריך היום בערך 50% שהולכים לספקים בפריפריה, גם בצפון וגם בדרום הארץ. העבודה שלנו עם הקהילה היא גם בפרויקטים קצרי טווח, אבל בעיקר אנחנו מסתכלים על פרויקטים ארוכי טווח. זה ארומה שכבר אנחנו עובדים בפרויקט הזה כבר 12-13 שנים, והפרויקט החדש, שקנו אותו לפני 3-4 שנים, זה עבודה עם בית ספר סיני. זה היכולת של חברת הייטק לתרום לקהילה. My dream for where Applied Materials and Applied Materials Israel can go in the next 20, 40, 60, maybe even 80 years, if I dare try to look out so far. We have an engine we've developed that can continue to sustain and grow, to be number one in the markets, to really make a difference worldwide in what technologies are available, how we can help mankind and enable the future for them. זה כל שנה הולך ונעשה יותר מורכב ויותר מאתגר. אבל בזכות האנשים כאן, בזכות הצוות שיש כאן, אנחנו שנה אחרי שנה מצליחים לעמוד במשימות ובאתגרים שניתנים לנו. מספקים הוכחה שאפלייד ישראל היא מקום מנצח. להגיד איפה אנחנו נהיה ומה נעשה, כנראה לא אוכל, אבל אני יודעת שהשמיים הם לא הגבול, ואנחנו נגיע רחוק. והעובדה שאנחנו עושים את זה כבר 20 שנה בהצלחה, תוך כדי צמיחה, מראה שכנראה מצאנו את הנוסחה הנכונה. אין גבול. לגדילה שאפלייד יכולה להגיע, והעתיד מאוד ברור.